שלום, קוראים לי נעמה, ואני מייסדת ומנכ"לית של עמותת לא עומדות מנגד, מסייעות לנשים במעגל הזנות. אני פמיניסטית, אקטיביסטית, כותבת דוקטורט בנושא של הסיבות הפסיכולוגיות לכניסה לזנות. מאז ומעולם מאוד התעניינתי בנושא של זנות, אין לי הסבר לזה. כבר בשנות ה-90 עשיתי סיורים בתחנה מרכזית בעקבות נשים מסחרות, ולפני כמה שנים העליתי פוסט בפייסבוק, מי מהחברים שלי רוצה לתרום לי, אני אוספת כסף לאישה ללימודים. תוך זמן קצר אספתי סכום מאוד רציני, לאט לאט הבנתי שקורה משהו, אז אמרתי שהדבר הכי חכם יהיה לפתוח קבוצת פייסבוק סגורה, לקרוא לה לא עומדות מנגד, כי נכון היום בבוקר 23,000 בני אדם בקבוצה, אנחנו עוזרות ללמעלה מהיום 1,500 נשים וגברים במעגל הזנות, אוכל, בגדים, תשלום חשבונות, טיפולים פסיכולוגיים, אנחנו בעצם לא עושות שיקום, אנחנו עושות סיוע, ובמקביל אנחנו מעלות את הידע של הציבור במה שקשור לנזקי הזנות. בקבוצת פייסבוק שלנו יש למעלה מ-300 עדויות אנונימיות של נשים במעגל הזנות. תרמת מכונת כביסה שלך, כן, לשורדת זנות, וקראת עדות. כבר תסתכלי אחרת על הדבר, על האחריות הקהילתית שלך על הדבר. התחלתי את הדוקטורט במקביל לפתיחת הקבוצה. מאוד עניין אותי למה נשים שסידרנו להם עבודה, ויש להם עכשיו כסף, והמצב חוזרות לזנות. למה זה מעגל? אחד הדברים הלא מדוברים הוא שיש התמכרות לזנות גם. ואתם מפתחות מערכות יחסים עם הזנאים שמאוד משחזרות הרבה מאוד פעמים את הקשרים הראשוניים שלהם. אישה במצב של זנות היא במצב של אמון מאוד נמוך בעולם. תמיד נותנים משהו בשביל לקבל משהו. ואנחנו לא רוצות כלום. היא לא צריכה להשתקם, היא לא צריכה לצאת פסמים, היא לא צריכה להתחייב, היא לא צריכה להגיע. אנחנו איתך, אנחנו הגב שלך, אנחנו הקשרים שלך. ואז אומרת, אוקיי, בסדר, את נורא עוזרות, אז יש לי אמון בך, אז אני מוכנה להכיר עובדת סוציאלית, אז אני מוכנה שתחברי אותי למרכז סיוע. יש לנו 3,000 שעות התנדבות בחודש, 160 התנדבות קבועות, ואחת עובדות. החלום שלי זה שיהיה ללא עומדות מקום, זה שנפסיק לעבוד מהמרתפים של הבתים שלנו, ושיהיה לנו מרכז שמרכז את ההתנדבויות, את המתנדבות, ועושה הדרכות, זה ייתן לנו לב חזק יותר. עבור אנשים בזנות חשוב שאנחנו נחזיק את התקווה. כי חלק מהדרך שלהם זה להעביר אלינו את הייאוש. ואסור לנו גם כשאנחנו רואות את הייאוש, לאמץ את הייאוש בחזרה. אנחנו צריכות להיות אלה שמחזיקות את התקווה.